למדתי קונדיטוריה, קיבלתי תעודה, ואז הבנתי שלא למדתי להכין את הקינוחים שאנשים באמת רוצים להזמין ברשת. אז התחלתי ללמוד לבד. ניסיתי, נכשלתי, ניסיתי שוב. היו ימים שהמטבח שלי היה נראה כמו שדה קרב, קמח, בצקים, בלגן. ושלא תטעו, ידעתי להכין דברים טעימים. זה פשוט לא היה מספיק. קינוח לא צריך להיות רק טעים, הוא צריך להיות וואו. ואז זה קרה. סוף סוף מצאתי את הדרך שלי. לא רק שהצלחתי להגיע לתוצרים שרציתי, אלא אפילו המצאתי קינוח משלי, הסושי מאיה. וזה כבר היה מטורף. הוא הופיע בכתבות, הפך ללהיט וגרם לי להבין משהו חשוב. התשוקה האמיתית שלי היא לא רק לאפות, אלא ללמד. מאות נשים הגיעו למטבח הביתי שלי ללמוד איך ליצור קינוחים שמוכרים את עצמם. ראיתי איך הידע שלי משנה להן את הביטחון במטבח, והבנתי שאני חייבת להפוך את זה לנגיש לכולן. היום אני אמנם עוסקת בתחום אחר ומעבירה ידע בכיוון חדש, אבל הקונדיטוריה תמיד תישאר חלק ממני. הקורסים עדיין זמינים, הקבוצות עדיין פעילות, ואני עדיין שם עונה על כל השאלות. אם גם את רוצה ללמוד איך לאפות כמו מקצוענית, אם נמאס לך לנסות בלי הפסקה, כל הידע שצברתי, כל השיטות וכל הסודות זמינים לך עכשיו בלחיצת כפתור, אבל זה רק לזמן מוגבל.